תתחיל. אוקיי. הבאים למלחמת הגוגוסים השנתית. אני, עומרינה ואני. השנתית. ועכשיו בוא נתחיל מכאן. אבן היום מספריים, מה מצב בשלם? חד שתיים. השנתית. קבלו את הגוגוסים שלנו. השנתית. ועכשיו קבלו את הגוגוסים של איתה. השנתית. הבאים למלחמת הגוגוסים. וואו, זה לא אומר, זה שתיים במקחת. אני הפסדתי שתיים במקחת. ברוכים הבאים למלחמת הקרב הגוגוסים. נגמר, אנחנו גמרנו, ולהתראות בשנה הבאה.